באנו מוקדם, אנחנו רשאים למצוא לילה מנושה. מתי באתם? באיזה שעה הייתה? 11. אוקיי. 11 היינו בחוץ. יפה. ובלי ארוחת בוקר. באמת? שתינו קפה, ארזנו את הדברים ויצא. אז 11 הייתם פה, ואני הכנסתי עם כרמל זה הרבע ל-12. מה הטלפון של אמא שלך? 8-9-9-9-9. תודה הבית, אני מבטאים שלי. 1-2-1. באמת? לא יכול להיות. אולי הם בחוץ? נסו עוד כמה דקות שוב פעם. זה המחקה. זה הציץ עם הפרחים, נזמר. אבל איפה אנחנו נוסיף פה? איפה עוד לי עם המופ? הנה. אבל אם אז זה... עמוס אמר... זה בו... זה בו... אבל לדעתי מה, לא נבוא, לא...